في لاسات شترامل صريخين بين 80 ل 120 زنافوت ماروسي. أنا هرتي فايس ما هرتي شترامليخ واني بين 26. زي خيا شل سوفل. زي عروش. زي عزناف. איך הגעת לזה? אף אחד לא רוצה ללמד אותי. מחברים את זה ביחד. עיגול, עיגול למחור באמצע. פה זה המקום של הכיפה, מה שיש לי על הראש. וזה לוקחים את הכיפה, מכניסים את זה. בפנים, צריך להיות יושר, אחרי שזה תפור יפה, מכניסים את זה לסיר, סוגרים את זה שיהיה סגור לגמרי, סוגרים את זה ונכנס לתנור, כמו לוקשן קיגל. עושים טיימר,